אני פס! אוקיי, המוח שלך נצפק, אח שלי יקבל הכי נהיה פה קצת ברדק, תתאם את היד שהכי יקבל את זה כאן, יש בטעם וניל אחי ויש גם פקן, מצופה בשוקולד או שוקולד לבן, קבל את היד שהכי טעים אחי, תבין כבר בן אדם היות אלה גם למכולת, אתה תקנה שם את הסולת, רק תיקח אחי את היד שהכי תבין שזה יאו, אז לאן את הולכת? תיקחי יד שהכי וגם לדרך, סליחה אם התבלבלתי, רק ניסיתי להעביר אחי את היד שהכי וניסיתי, יאו אחי, קבל את היד, אח שלי